תלמידים יקרים, בשעה טובה הגעתם לראות את האוניברסיטה במו עיניכם. עוד רגע אנחנו נתחיל בסיור. שנייה. וואו, וואו, רגע, אוקיי, חברים, הרגע נודע לי שזה לא הולך להיות סיור רגיל. אתם עכשיו עומדים להתגייס למשימה סודית חשובה ומיידית. עכשיו התקנו אותי שהפרופסור הכי מפוזר של האוניברסיטה רצה להצטלם ולהרצות באחד מהקורסים המקוונים, אבל לא אפשרו לו. ומרוב קנאה וכעס הוא השתגע וחטף את המרצים שלכם ונעל אותם באחד המרתפים. בנוסף, אנחנו יודעים שהמפתח לאותו מרתף נמצא בתוך תיק היד שלו. הבעיה? התיק נעול במנעול עם קוד סודי. למזלנו, בגלל שהוא כזה מפוזר, כדי לא לשכוח את הקוד של המנעול, הוא הטמין חידות ורמזים במקומות שהוא הכי אוהב באוניברסיטה. ואם אתם תמצאו אותם, תוכלו בעצמכם לפרוץ את המנעול, להגיע למפתח ולהציל את המרצים שלכם. יש לכם בדיוק 60 דקות לפני שהוא חוזר לקחת את התיק. כולנו סומכים עליכם בהצלחה.